טוב, חזרה אלינו במוצאי שבת הקרובה. זה יקרה אחרי יותר משנה של הפגנות שמאל בפתח תקווה, ואחר כך בתל אביב, ברוטשילד. תתווסף השבוע זירת הפגנות חדשה, כיכר ציון בירושלים, הפגנת ימין בכותרת בעד שלטון החוק. עוד מעט תהיה כאן ארז תדמור, אבל קודם אנחנו רוצים לשמוע דברים שאומר היום שר הביטחון לשעבר, אהוד ברק. הנה. ניסיון לממש את האג'נדה של מדינה אחת יביא בהכרח לזה, ובחברה בריאה יביא לזה שבית המשפט העליון יזרוק אותה מכל המדרגות ויגיד זה לא חוקתי, שהחברה האזרחית תכנס מאות אלפים בכיכרות של הערים הגדולות ותחסום את זה פיזית, שתקשורת חופשית תעלה את זה על מין עמוד קלון ואי אפשר יהיה להעביר את זה, ושאנשי צבא ואנשי שבק שעל פי החוק הישראלי כשהם מקבלים פקודה בלתי חוקית בעליל הם לא רשאים לסרב לה, הם חייבים לסרב לה. ארז תדמור, שלום לך, לילה טוב. אהלן, לילה טוב. רדיו גלי ישראל. זו קריאה למרד הדבר הזה? ברק נוטה ללכת על הקו הדק, אבל הוא עושה דברים לא פחות חמורים מההתבטאות הזו. אגב, ראינו תדרוכים, פעולות בארצות הברית נגד האינטרס הישראלי, פעולות בחול שברק עושה נגד ישראל כראש ממשלת ישראל. לא, אבל כשאני לוקח את ההתבטאות הזו, כמובן כחלק מהמחאה בפתח תקווה, ועכשיו ברוטשילד, והניסיון ככה לעורר את השטח, בין היתר גם באמצעות האמירה הזו, מה קצינים בצהל ואנשי שבק עלולים לעשות? אהוד ברק הוא אדם חסר מעצורים, הוא אדם שלוח רסן, הוא אדם מסית ומדיח, וכן, אני חושב שהציבור הישראלי כבר יודע היטב מי זה אהוד ברק, כולל בשחיתויות. אהוד ברק הוא אדם שמעורב בשחיתויות עד זבר, במדינת חוק אמיתית, עם רשויות אכיפה שעובדות באמת, עם שוויון בפני החוק, אהוד ברק לא יודע שהוא היה בחדרי חקירות, הוא כבר היה צריך להיות מאחורי סורג ובריח מזמן. כן, ובטח לא האיש לקרוא להפגנות נגד שחיתות. טוב, בוא נלך להפגנת הימין, או מה שמסתמן כמובן כהפגנת הימין במוצאי שבת. אז איך היית מגדיר אותה? זה הפגנוני. הפגנוני, נוני מוזס, כן. יועז הנדל, עוד לוחם אמיץ בשחיתות. הרי יועז הנדל כותב בעיתון של נוני מוזס, מקבל את המשכורת שלו, משלם לו את המשכנתה שלו, עם הכסף שהוא מקבל מנוני מוזס. נוני מוזס זה המשחית והמושחת הגדול ביותר בציבוריות הישראלית ב-20-25 השנים האחרונות. אדם שמטיל אימה וסוחט פוליטיקאים מימין ומשמאל בעשרות, ב-20 השנים האחרונות. אדם שהוא גם סוחט, הוא גם יודע לקנות. הוא גם יודע לקנות אנשים, כמו שהוא קנה את יועז הנדל. יועז הנדל עמד במחירה, גם אם מצמצם את האמירות החריפות האלה שלך על הפרשות שמונחות כרגע על הפרק. כשאנחנו מדברים על פרשת ידיעות אחרונות, במפגשים של נתניהו, והחשדות שיש כלפי נתניהו בעניין הזה, אתה אומר, איך אדם שעובד אצל חשוד אחד בפרשה הזו, יכול לקרוא להפגנות נגד רק חשוד אחד בפרשה הזאת. אז בוא נעשה פה סדר בסיפור, כי זה באמת אבסורד. אם יועז הנדל היה אדם אמיץ, כמו שהוא מתיימר להיות, מה זה אומץ? לך תפגין נגד המול שלך, נגד מי שמשלם את המשכורת שלך, בוא נראה אותך. ואגב, אם היה לו טיפה שכל, זה מה שהוא היה עושה, אז הוא באמת היה יכול להגיד שהוא אמיץ, והיה לו מקומות אחרים שהוא היה יכול לקבל מהם פרנסה, אבל יועז הנדל קיבל את המעמד הציבורי שלו בזכות העובדה שהוא נותן לנוני מוזס, את מה שנוני מוזס מוכן לשלם עבורו גם בשכר וגם בבמה בולטת בעיתון. הוא נתן לו הכפשות נגד נתניהו. זה כל הסיפור. אגב, בהקשר של ידיעות אחרונות ונוני מוזס, לא רק שנתניהו לא מושחת בסיפור הזה. נתניהו הוא צדיק בסדום. הוא היחיד במערכת הפוליטית. יש עוד כמה בודדים שלא נכנעו. הרוב המכריע של הפוליטיקאים נכנעו ונתנו למוזס מה שהוא רוצה. יש כמה בודדים שלא נכנעו. אין אף אחד חוץ מנתניהו שנאבק נגד נוני מוזס. טוב, היחיד. אז זה באשר ליועז הנדל. עכשיו אני רוצה ללכת איתך לדמויות אחרות מהימין שהצהירו, שיבואו להפגנה הזאת. יש אגב גם כמה חברי כנסת בליכוד שאומרים שנבוא, אבל אי אפשר לפרסם את השמות שלהם, או מפחדים, אני לא יודע בדיוק איך להגדיר את זה. ובכל זאת, אומרים מהאנשים, אנחנו באים להפגנה שהיא בעד שלטון החוק, בעד הדמוקרטיה. למה אי אפשר לקיים הפגנה כזו? למה כל הפגנה כזו מתפרשת כתמיכה באלדד יניב או תמיכה בשמאל? טוב, א', ברור שזה באותה שעה שיש את ההפגנות של אלדד יניב, אחרי שיש את ההפגנות האלה שנה וכבר שבועיים ברוטשילד. אז מי קבע את השעה? מי קבע את המועד? למה פתאום יועז הנדל נזכר לקפוץ עם ההפגנה הזו? כי הוא עבד. הוא עבד של נוני מוזס, הוא עבד של אלדד יניב, הוא עבד של האליטות הישנות. אני כתבתי ספר שלם על העבדים
דור הליכודניקים והימין הנרצה שהפכו לשפוטים ועבדים נרצאים. למה אתה מצביע ימין ומקבל שמאל? כן. ספר שלם, ואנחנו מקבלים עכשיו דוגמה מובהקת לתהרנים, לאידיוטים שימושיים, לאינטרסנטים, כל אחד והשיקולים והמיניים שלו. אבל בסדר. ארז, אבל לעצם האמירה, הרי קורה כאן משהו, יש חקירות שמתנהלות נגד ראש הממשלה, אין ספק, הציבור הימני צריך שיועז הנדל ילמד אותו ששחיתות זה רע, כי אנשי ימין לא יודעים ששחיתות זה רע. עזוב את יועז הנדל, אני מדבר איתך גם על חברי כנסת לשעבר מהליכוד, ועל דמויות כמו אריה אלדד, שאיש לא חושד בו בשמאלנות, שבאים ואומרים, אנחנו רוצים לבוא להפגנה, להשמיע אמירה ערכית, נגד אותו דבר שאנחנו עדים לו, גם מדובר בחקירות, גם מדובר בחשדות שהם מאוד חמורים. איזה חשדות מאוד חמורים? החשדות נגד נתניהו זה בדיחה. כלפי ראש הממשלה. החשדות נגד נתניהו הם לא חמורים. כשהיה עכשיו, כשהתפרסמו לו בעיני כולם, מה ההוכחה? כשדוד ביטן, שאנחנו לא יודעים, אני מקווה שהוא יצא זכאי, אבל החשדות נגדו הם חשדות חמורים. עם הטענות קבלת שוחד, הטבות לקבלנים, זה דברים שכשבן אדם רואה את הכותרות, הוא אמר, בואי נפלה לך הלסת שראית את זה. למה? כי אתה מבין שזה חמור. חשדות נגד נתניהו זה בדיחה. על העובדה שנתניהו נחקר, לא רק שזה בדיחה, זה שערוריה. העובדה שנתניהו נחקר על המפגשים שלו עם מוזס, בשעה ש-43 ח"כים שתמכו בחוק ישראל היום לא נחקרים, ציפי לבני שקידמה את החוק הזה עם חוות דעת משפטית, מעורך דין מטעם ידיעות אחרונות, לא נחקרת, זה אכיפה סלקטיבית, זה מסע צייד נגד האדם היחיד שנאבק נגד המושחת הזה והמשחית הזה, נוני מוזס. אז זה הסיפור של ידיעות אחרונות. הסיגרים, כנ"ל, קשקוש, חוק המתנות קובע שמותר גם לראש ממשלה לקבל מתנות מחבר חוות דעת משפטית. טוב, הדברים האלה נאמרו ולא נצלול לעומקם של כל הפרשות. זה קשקוש. ואני רק רוצה לומר לסיכום השיחה הזו והמשך לדברים הקשים שאמרת על יועז הנדל, שאנחנו כמובן הזמנו אותו לכאן לשידור הזה. הוא כבר סירב בכמה תוכניות. הוא עדיף שלא להגיע הערב. הוא עדיף רק ליקוקים והרמות להנחתה מצד שמאל, אבל הוא קצת קשה לו עם ביקורת אמיתית. ארז תדמור, תודה רבה לך שבאת אלינו. בכיף.